אז בוקר טוב לכולם. אני יונתן. אני קוראים לי נועם. אנחנו הולכים לדבר מה קורה בנווה שלום. מה זה נווה שלום? זה סוג של יישוב קטן על גבעה קטנה. יש פה כל מיני דברים ונווה יפה יפה. אנחנו גרים שם. כמה זמן אנחנו גרים בנווה שלום כבר? שנתיים. שנה. אנחנו גרים כבר משהו כמו 4.5 שנים כאן, מאז שרוני נולדה, האחות הקטנה שלך. באמת? כן. אומייגאד. אתה יודע מה מיוחד בנווה שלום? שיש בו שקדיות יפהפיות. גם. מה עוד? אני לא יודע. ניתן לך רמז? איך קוראים לחבר הכי טוב שלך? יש לי מלא חברים אהובים. נכון. ובנווה שלום, איך קוראים לחבר הכי טוב שלך? ראוי. ואיך קוראים לחברה הכי טובה של רוני? לור. עכשיו, אתה יודע מה מיוחד בזה? מה? שלרוב האנשים, החברים הכי טובים שלהם, יש להם שמות דומים לשלהם. נועם, דני, רועי. נועם זה לא דומה לרועי. ראוי זה שם באיזה שפה? יהודי. ראוי לא יהודי, אתה יודע? הוא ערבי. הוא ערבי, ידעת את זה? כן. ולור? גם. נכון. מה זה אומר שראוי ערבי ואתה יהודי? זה לא אומר כלום, אנחנו עדיין יכולים להיות חברים הכי טובים. בשביל הרבה אנשים זה לא ברור. אתה באמת חושב כך? כן. למה קוראים לנווה שלום נווה שלום? אולי בגלל שמותר שם רק שלום? מה זה בכלל שלום? זה שעושים ככה, תראה. מנפלפים בידיים? כן. מה ההפך משלום? לא יודע, מלחמה? ואתה יודע שזה היישוב או הכפר היחיד בעולם שיש בו... יהודים וערבים? שבחרו לגור יחד כדי לעשות שלום. כמה אנשים יש בנווה שלום? כמה משפחות? אין שם מותג. 500? 60? לא יאמן, אני לא מאמין לך. ממש קטן, נכון? לא, זה ענקי. זה מרגיש ענקי. אבל רוב האנשים באמת שמקשיבים לנו גרים במקומות עם הרבה יותר משפחות. 100, 1,000, 20,000, 50,000 משפחות. 500. בואו נלמד אותם שני משפטים בערבית ואז נפסיק. אוקיי, אני אחד, אתה אחד. אני אומר ראשון. אנא בלעה בלטאבה. מה זה אומר? אני משחק בכדור. אנא בחיבק, בחיבק או בחיבק? בחיבק. אבא שלי אמר הרגע, אני אוהב אותך. נכון. וגמרנו את הפודקאסט, ונראה לי שנעשה עוד כמה פודקאסטים. להתראות!